לשני ספורטאים מצטיינים שהיו במשך 6 שנים הספורטאים הטובים ביותר, ונפל לשניהם בשתי כיתות מקבילות. לאלון, ספורטאי מצטיין בהוקרה בית ספר חוף הכרמל. ולליה, ספורטאית מצטיינת בהוקרה בית ספר חוף הכרמל. וזו כבר עברה חלפה לביאה. ובכל זאת, שיתוף פעולה עם הורים אפיין את השנה הזאת, והרי חינוך זה שיתוף פעולה בין הורים, מורים וילדים. ולכם בוגרי מחזור למד נאמר, כי נפל בחלקכם לציין את המחזור ה-30 של בית ספרנו חוף הכרמל. בתור מחנכות כיתות ו' מרגישות אנו היטב משמעות היותכם חוליה בתוך שלשלת של מחזורים. אולם גם בית ספרנו משמש חוליה ראשונה וחשובה בחייכם, ועובדה זו עמדה כנר לרגלינו להנחותנו בעבודתנו איתכם. כבר בראשית השנה הרגשנו שיש לנו 2 כיתות טובות ומגובשות, וזאת הודות לעבודתן של המחנכות שליוו אתכן מרגע בואכן לבית הספר, מירה, סימונה, רחל מגד וכרמלה שלב. נהנינו מכל רגע שהיינו איתכם. לרגל סיומכם נאחל לכם הצלחה בדרככם החדשה, אבל זכרו כי תמיד תישאר בליבנו פינה חמה בשבילכם.